קוראים לי שני אברמוב. בשנים האחרונות אנחנו עוברים מהפכה. אנחנו עושים הכל בלחיצת כפתור. ולכן, כשהבנתי שיש לי הזדמנות להיות חלק מהמהפכה הזו בעולם הבנקאות, ברור שהסכמתי מיד. כבר שנים בנק הפועלים נמצא בחזית הטכנולוגית של הבנקאות בישראל. עכשיו השינוי שאנחנו מובילים מגיע לשלב חדש. פועלים דיגיטל הוא סניף ללא נייר וללא עמדות מחשב. כל הפעולות מתבצעות על גבי טאבלטים, דרך הסלולר או עמדות דיגיטליות לשירות עצמי. למעשה, חוויית הלקוח מתחילה עוד לפני שהוא מגיע לסניף. הוא יכול לתאם פגישה באמצעות האפליקציה, וכשהוא מגיע לסניף, אני מקבלת הודעה בשעון החכם שלי. בואו נלמד קצת על הדברים המדהימים שמתרחשים כאן. פועלים אקספלור הוא קיר דיגיטלי מתקדם, המשלב מערכת שמע ממוקדת. הקיר מאפשר ללקוח לצפות במידע חזותי ובסרטוני הסבר על מגוון המוצרים והשירותים של הבנק. בין האמצעים הדיגיטליים יש חוט מקשר. פועלים סטור הוא אמצעי דיגיטלי אינטראקטיבי, שמאפשר ללקוח להשלים את הפעולה באמצעות הסמארטפון במקום. אחרי שבוחרים באחת האפשרויות, מצמידים את הסמארטפון ומשלימים את ביצוע הפעולה באמצעות האפליקציה בפרטיות מוחלטת. וזה השולחן הדיגיטלי. לקוח יכול לבצע מגוון הדמיות של שירותי ומוצרי הבנק השונים. במידה והוא רוצה לבצע פעולה, הבנקאית מקבלת חיווי לשעון וניגשת אל הלקוח. כשהבנקאית מגיעה, היא יודעת באיזה נושא הלקוח מתעניין ויכולה להמשיך משם. אם הוא צריך לחתום על מסמך, הוא מקבל אותו ישירות לתיבת הדואר. לא תמיד חייבים להגיע לסניף כדי ליהנות ממנו. חדר הוידאו צ'אט הממוקם בסניף מאפשר לכל לקוח לשוחח ולראות את יועצת ההשקעות ואת התיק שלו. היי ניסי, מה שלומך? בסדר גמור, מאיה, מה נשמע? בסדר גמור, איזה כיף לראות אותך מהבית. איך אני יכולה לעזור? כאן יש לכם עמדות טאבלטים, שבהן ניתן לבצע פעולות באפליקציה, כשאנחנו לשירותכם כל הזמן. גם משיכת מזומנים בסכום גבוה תוכלו לעשות בסניף הדיגיטלי בצורה חדשנית וחכמה. אני חייף להודות שאני מתרגשת. רק לפני 5 שנים, החזון הזה שדיברו עליו בבנק נשמע לי מדע בדיוני. היום זו המציאות שלי כל בוקר מחדש. פועלים דיגיטל. ברחבי ישראל יצמחו מהיום עוד ועוד סניפים שמובילים אותנו לעתיד, מציגים חדשנות טכנולוגית ומשנים את הבנקאות. Change the way you bank. פועלים דיגיטל.